הדברים הללו נראים מסמרי שיער, זאת אומרת, אתה קשה להאמין, אנחנו סביב חיים פה בחברה שבחברה הערבית העיפו מנהיגים של 30-40 שנה בגלל שחיתויות אישיות. פה אנחנו חיים במדינה שבה ראש הממשלה הקודם עומד למשפט על שחיתויות, הנשיא נכנס השבוע לכלא, וראש הממשלה הזה יומיים אחר כך אתה שומע על דברים שהבן אדם הזה עושה. הוא, אשתו, ילדה, ואתה פשוט מתקשה להאמין, ואתה אומר, וואלה, הקמנו מדינה בשביל מה? בשביל מי? מה מתרחש פה? זה ממש, מה שנקרא, חניית הלב. כואב מאוד מאוד מאוד, ומי שרוצה לראות עוד פרטים, מזמן להיכנס לעניין מרכזי ולקרוא. אנחנו מדברים על אנשים שהם כל הזמן נוסעים לכל כתב בבל, משנוררים משועי עולם, מאנשים שהם אנשי עסקים, שיש להם אינטרסים, גם פה וגם לא פה, שמארחים אותם ונוסעים איתם מונית אווירית שטסים איתם ממקום למקום בארצות הברית שהיא... שמע, זה דברים מסמרי שיער, תקרא ותראה מה שמתרחש שם. ולקשור את זה יחד לדבר שדיברנו לפני מספר חודשים על אותה טיסה של פחות מחמש שעות בין פריז לניו יורק, טיסת לילה, שאותה גברת... הוא רוצה מיטה כפולה! הוא צריך מיטה כפולה! הוא צריך את התחת שלו ואת התחת של פרה, מיטה כפולה, פחות מזה לא מספיק להם, בטיסה של ארבע שעות. ביג, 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 ביג פלייבויים. אוי, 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 אוי. ואם כל אחד ישן במיטה נפרדת, זה לא, לא מספיק. בשביל זה צריך לקחת מטוס אחר ולשלם עוד מאות אנשים. עוד מיליונים, אני יודע. מה, לאן אנחנו, איפה אנחנו נמצאים? אנשים פה שובתים, אתה יודע, עובדים סוציאליים שובתים כבר יותר משבועיים על זה שהמשכורות שלהם מתחת לאדמה. יש פה מיליונים של אנשים שממש על סף קו העוני. יש פה אנשים שלא הולכים עכשיו לבית ספר בגלל המתיחות הביטחונית. והוא נסע! שתי מיטות כפולה הוא חייב שיהיה במטוס לטיסה של ארבע שעות! מה יקרה? מה יקרה אם הוא יצא כמו בן אדם נורמלי? מה קרה? אולי הוא צריך סוויטות של 20, 30, 40 אלף שקל ללילה. מה קרה? מה קרה? מה קרה? אתה זוכר את אלה ש... מה אנחנו פה? באנו מהגולה, הקמנו מדינה יהודית בשביל שבן אדם יתנהג בצורה כזאת מחפירה? מה קרה? אתה יודע, ידידי... מה קרה? אתה בטח זוכר שאלה שהקימו את המדינה לא הלכו עם חליפות של 2,000 דולר, הלכו עם חקי של עטה, של כיתה. אלה שהקימו את המדינה, ולא גרו ב... גוריון גר בטריס, בסדר, בפדים, שהיה היריב הכי גדול שלו, ואחר כך ראש הממשלה גר מאז ומתמיד בדירת צנועה בתל אביב, של שניים, שלושה חדרים, ואפשר לבוא ולבקר בתל אביב ולראות את ה... עד היום, גם את הבית שלו, וגם את הבית של בן גוריון, וגם של אליזה, אליזה בגין, ופולה בן גוריון, וללמוד מהם! מה הולך פה? מה זה ההפקרות הזאת? מה אנחנו בתור אזרחים הכלבים של ביבי ושל שרה? מי הם בכלל? איך זה ייגמר לדעתך? זה ייגמר בכלום ושום דבר. מה ייגמר? אז זה הכי כואב. וזה, וזה ייקח שנים, הוא כבר יהיה בן 74, ויעשו לו נו נו נו. ידיגו לו תחזיר, תחזיר כמה לירות. וביבי נתניהו איש יותר עשיר מהאולמר, איש יותר עשיר מהאריק שרון. אנחנו הפכנו להיות לחברה מושחתת, נהנתנית, מעובדת, כל אחד, בעיקר כשהולך לפוליטיקה, מעניין אותו רק איך הוא מנצל את המדינה, את העם, את היהודים בחוץ לארץ. זה שנור מן הסוג העלוב ביותר. ושוב אני אומר, ואני חוזר ומדגיש, הכל אלף פעמים כביכול, אך ורק אני מסתמך על מה שאני ראיתי בטלוויזיה, כמו ראו מאות אלפים אם לא מיליונים את התחקיר הזה, ואחר כך באינטרנט נכנסים ורואים אותו שוב ושוב ולא מאמינים. כל העיתונים היום מלאים בפרטים הללו. זה לא יאמן. אנחנו, אתה יודע, אני מדבר אצלך בתוכנית הזאת כבר שנים. פעם ראשונה אני חושב שאני מתרגז, ואני כאילו מדבר מדם לבי לא בתור עורך של זה, כי זה הגיעו מים עד נפש, כי בינימט, האיש הזה גרם לנו נזק אדיר. הוא אומר שתי מדינות לשתי עמים, אבל שום דבר הוא לא עושה. כל העולם הופך להיות נגדנו. פתאום פה מהפכות, אנחנו הופכים להיות יותר ויותר במצב של מצוקה ושל מצור.
אז אם היה פחות שקט לשנתיים, אז גם השקט הזה עכשיו מופר. חזרו הפיגועים, חזרו הפצצות, גרדים על אשקלון, על אשדוד, על באר שבע. מה הולך פה? בואו נסע! אם מיטה כפולה הוא צריך לשים את התחת שלו, ושנשתו במיטה כפולה על חשבון מדינת ישראל. מה הולך פה? די, מספיק לי היום. רמי יצהר, תודה רבה לך, קח כוס מים, תודה לך ולכל הקורות שלך. המאזינות והמאזינים, יוז מקף ישראל דאט נט.